העלאת הריבית והתייקרות המשכנתאות עשו את שלהן, שוק הדיור ממשיך לצנוח והיקף העסקאות ירד בעשרות אחוזים בחודש דצמבר. למעשה אנחנו רואים המשך של ירידה דרמטית בכמות העסקאות. לצערי זה עדיין לא מלווה בירידות מחירים דרמטיות כמו שהיקף העסקאות יורד. אנחנו רואים שמי שיוצא היום מהשוק זה לא משקיע הנדלן, אנחנו רואים שמי שיוצא היום מהשוק זה כבר משפרי הדיור ורוכשי דירה ראשונה, וזה בהחלט דרמה אמיתית, זה אומר שעיקר הציבור ממתין עכשיו, יושב על הגדר. על פי הכלכלנית הראשית באוצר, בדצמבר נמכרו 7,132 דירות, ירידה של כ-40% בהשוואה לאותו חודש אשתקד. בשנת 2022 נמכרו כ-40,480 דירות חדשות, ירידה של 30% לעומת שנת 2021. אנחנו רואים ירידה גדולה יותר באזורים יקרים יותר, אזור גוש דן, בדגש על תל אביב. זה בא לידי ביטוי גם באתר אצלנו. אנחנו רואים שבמדלן דפוסי ההתנהגות של הגולשים טיפה השתנו. אם היו יותר חיפושים בתל אביב ובגוש דן, אז עכשיו עברו קצת לערים זולות יותר, כמו מודיעין, כמו באר שבע, כמו חיפה. גולשים שמחפשים דירות קטנות יותר, של 2-3 חדרים שבדרך כלל מניבים תשואה גבוהה של שכירות. גם הם אנחנו רואים שהשימוש שלהם השתנה. מספר העסקאות של דירה יד שנייה נחתך בחצי באזורי המרכז, נתניה וחדרה. גם במחירות הקבלנים נרשמו ירידות חדות, בתל אביב 19% וירידה של 55% בנתניה ובבאר שבע. מה שהקבלנים עושים היום זה מוכרים דירות, כי חלק מהעניין הוא שהריבית התייקרה להם וצריך לקחת את זה בחשבון. מצד שני, יש את הקבלנים עם אורך הנשימה שרואים שהתחלות הבנייה גם נעצרות, שפרויקטים מתחילים לייצר בגלל הריבית, והם אומרים לעצמם בעוד שנה, שנתיים, שלוש, המחירים דווקא יעלו, כי מה שלא עושים היום בא לידי ביטוי בעתיד בעוד מספר שנים. ובניגוד למגמה הארצית, דווקא ביהודה ושומרון נרשם זינוק שנתי של 14% במחירות דירות חדשות. מחר יתפרסם מדד מחירים לצרכן שיציג עם הנתונים הללו של צלילה במספר העסקאות, תתורגם לראשונה גם לירידה של ממש במחירים או לעלייה מתונה כפי שראינו בחודש שעבר.